ירושלים, למרות שנאמר עיר של מופת של חיי דו-קיום, אני חולק על, לצערי, על הערכה האופטימית הזאת. יש לנו עוד הרבה מה לעשות בעיר הזאת. עוד לא הגענו לנחלה של מופת. מזרח העיר חיה כמעט בנפרד ממערב העיר. חיי התושבים שם הם לא גן עדן, בלשון המעטה. והמגילה מכריזה כי מדינת ישראל א' תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. אנחנו לא קיימנו זאת. אנחנו חייבים עוד לקיים זאת. אני חושבת שזה אינטרס משפטי וחוקי ומעשי של המדינה הזאת לשלב בה את אזרחינו הערבים, וכבר אמר שמריהו לוין, עם ישראל הוא עם חכם, חבל שאין לו קצת שכל. אחרי הכל, כל מה שאני יכולה לומר לקהל, לעם הזה שיושב פה, התכנסנו, שאני מאוד מאמינה בפעולה אזרחית. אם האזרחים יתקרבו משני הצדדים, יהיה קירוב בין הקהילות, זה יכול להשפיע גם על השלטון, כי בסך הכל אנחנו דמוקרטיה. חינוך. אם מצליחים להגיע לחינוך, לגיל הרך, לגילים מאוד קטנים, מכיתה א', להסביר לתלמידים מכל הצדדים, שירושלים היא לא רק העיר שלהם, שיש בה עוד מגוון של אנשים שגם להם שייך את העיר הזאת. אז הילדים התרגלו לראות בזה חלק מהעיר שלהם, שהעיר שלהם יש בה עוד מגוון של אנשים. הנושא של תכנון מרחבים ציבוריים הוא נושא של העירוב שלו, של השותפות שלו, הוא מאוד חשוב. אין עיר בישראל שתכננה שכונה מעורבת. אין. לא מתכננים מראש, לא מסתכלים על, על האופציה הזאת כאופציה. צריך את הערבים לבד, כל הערבים בחיפה, כל המערכת החינוך שלהם נמצאת בקילומטר אחד, במרחב אחד של סמוך. אם יטעו ויבנו בית ספר בשכונה אחרת, זה יהיה סיפור גדול. תסתכלו על הסיפור של נצרת עילית והניסיון לבנות בנצרת עילית בית ספר ערבי. כל תושבי נצרת, 20% מתושבי נצרת עילית, צריכים להעביר כל יום את הילדים שלהם לתוך נצרת למטה, כי ראש העיר חושב שאסור לבנות בית ספר ערבי, ואסור גם לבנות בית ספר מעורב בנצרת עילית. תחשבו על הדוגמה הבאה, אני מביא שוב, כל אחד בא עם הדוגמאות הקטנות מחייו. מרצה באוניברסיטה נאלץ לבטל שיעור בסמינר שמתקיים ביום מסוים בשבוע, והוא רוצה, לפי תקנות האוניברסיטה, הוא צריך להחזיר את השיעור. עכשיו, מתי מחזירים את השיעור? צריך להגיע לאיזושהי הסכמה בכיתה של 15-20 אנשים. אז הדרך הטובה ביותר, או הטבעית ביותר, היא לדבוק ברעיון של שלטון הרוב. זה נראה לנו טבעי, והיתרון של שלטון הרוב במובן הזה, כפי שעוד מיד נראה, הוא שרוב האנשים שמחים בהחלטה, ורק המיעוט פחות נוח לו. אז זה כבר יתרון מסוים. עכשיו, מה קורה אבל כאשר המרצה מתפרע ומתחיל לנסוע לחוץ לארץ כל שבועיים, וכל פעם מתעוררת הבעיה מחדש שצריך למצוא שיעור שבו כל הסטודנטים מוכנים לבוא, וההצבעה חוזרת ונשנית במשך השנה עם אותה קבוצה. כאן אנחנו כבר מתקרבים יותר לסיטואציה הפוליטית, לסיטואציה הממשית של חיים חברתיים. מה שקורה אז, לפי דעתי, זה שאם הרוב ימשיך להיות אותו רוב, התוצאה תהיה שהמיעוט תמיד יישאר מיעוט. אף פעם לא יוכל לקבל, הוא יישאר עם חצי תאוותו בידו, הוא לא יוכל לקבל את מה שהוא רוצה. ואני חושב שהמצב הזה הוא מקומם. המצב הזה הוא לא הוגן. המצב
לא תואם את מה שאנחנו רוצים להשיג באמצעות עיקרון אמיתי של ייצוגיות. אנחנו רוצים ייצוג מקסימלי של דעתם של בני אותה קבוצה. מה שיוצא, וכאן מדובר על עשרות שנים של שלטון מוניציפלי, הוא לא מייצג את האוכלוסייה. יש מובן עמוק שאין ייצוג לאוכלוסייה, למרות שלרוב קל להתחזות כמייצג רצון הציבור תחת העיקרון הזה של שלטון הרוב. אין בית ספר שיכול לתת, בית ספר ממלכתי שיכול לתת מענה לאוכלוסייה הזו ועם בגרות ישראלית, מלבד הדו-לשוני. עכשיו, בדו-לשוני אני לא יודעת כמה אתם יודעים שהתנאי הקבלה הם מאוד קשים, כי הם רוצים את הבלנס בין היהודים לערבים, פתאום יש יותר מדי ערבים ומעט מאוד יהודים, אז בכדי להתקבל צריך להפעיל את כל הפרוטקציות שיש בעולם בתקופה האחרונה, וזה לא תמיד עובד. כל עוד מערכת החינוך במיוחד מתנהלת בצורה הזו שאין, הזרמים הם שונים והם לא עונים על הצרכים של האוכלוסייה הפלסטינית בירושלים, אני חושבת שגם מערכת החינוך לא יכולה להוביל את הבוגר שלה לשוק העבודה, וגם מוסדות להשכלה גבוהה הם לא יכולים להוביל אותו לחזור ולעבוד במזרח העיר בירושלים. באופן טבעי המחשבה היא שככל שיותר חרדים יעבדו, יותר חרדים ישרתו בצה"ל, יותר חרדים ילמדו לימודים אקדמיים מקצועיים, אנחנו נראה אותם יותר משולבים בחברה הישראלית, אבל זה מה שאני טוען, שזאת הנחה שיש בה היגיון כנראה, אבל היא לא בהכרח נכונה, וצריכים להסתכל על הדברים יותר לעומק. הסיבה שראינו התבדלות כל כך גדולה ומהלך סגרגטיבי של כמה עשורים בציבור החרדי, זה במידה רבה בעיניי תגובה למדיניות כור היתוך, למדיניות שבעצם הייתה איום תרבותי מאוד מאוד גדול על החברה החרדית. ככל שהשיח הרב תרבותי החליף את השיח של כור היתוך, ככל שהאדם החרדי מרגיש, האדם, הקהילה, מרגישים פחות מאוימים, זאת אומרת, זה שהשתלבתי בלימודים, בעבודה, בצבא, לא מאיים ולא מכתיב לי לשנות את האורח חיים, את התרבות שלי, אז ככה המהלך הזה יצלח יותר. אם אנחנו רגילים לזה שאומנות היא דבר מאוד ליברלי, שבעצם פורץ מהנפש או מהאני הפנימי העמוק שלי, בעולם החרדי האומנות היא מגויסת, היא מאוד פוליטיקלי קורקט, היא מאוד מתאימה את עצמה לקהל היעד, ולכן באמת בגבולות האלה של היצירה אתה צריך למצוא באיזשהו מקום את שביל הזהב בין הרצונות שלך, בין הדברים שאתה כאילו חולם או חושב ושואף, לבין מה שהמערכת מכתיבה לך. קודם כל פתחתי בית ספר למשחק, סטודיו למשחק, בשיחות שהיו לי עם הרב רוזור, הוא מאוד התנגד לזה. הוא חשב שלמה צריך להתמקצע בתחום התיאטרון, זאת אומרת, מה רע באיך שזה עכשיו? ואחרי ככה המון דיאלוגים ושכנועים, אז הוסכם שלנשים נשואות זה יותר בטוח, מה שנקרא. ופתחנו את זה, והסטודיו הזה פעל שנתיים, מחזור אחד בלבד, ואז הוא נסגר בשל כל מיני התנגדויות וכל מיני מלחמות וכל מיני דברים של שנתיים, של פשוט באמת אם יש לי שיער לבן זה מהשנתיים האלה. עכשיו, מה שכן יצא מהסטודיו הזה זה המון יוצרות חרדיות, והיוצרות החרדיות האלה התחילו פשוט לבנות לאט לאט תעשייה. זאת עושה הצגה, היא כבר התחילה, כן, ללמוד באופן פרטני קולנוע ועושה סרט, וככה התחילה לאט לאט להיבנות לה איזושהי תעשייה. להיות חרדי זה לא אומר שאתה לא יכול להיות אומן, זאת אומרת אפשר לייצר מין ז'רגון חדש כזה ולקרוא לזה חרדיזם נניח, כן? אפשר לקחת את האדם החרדי עם כל הדברים שהם מגבילים אותו ולתת לו לעשות אמנות כמו שהוא מפרשן אותה, כמו שהוא מאמין בה. וככה לאט לאט באמת התחלנו לנוע בתוך המקום הזה שמנסה לנסח ז'אנר, משהו רעיוני חדש ואחר בקולנוע. ותוך כדי תנועה הקמתי ביחד עם הרב ישראל גליס ועוד יוצרת אחת בשם יעל סילמן, איגוד יוצרי במה ומסך חרדיים. רצינו שהיוצרים בעצם ישמיעו את הקול האחר שלהם.
אם אתם שואלים את עצמכם האם הממסד חיבק אותנו, התשובה היא לא. הממסד החילוני לא חיבק אותנו והממסד החרדי לא חיבק אותנו. הממסד החילוני מבחינתו נשארנו ואולי תמיד היינו ותמיד נהיה חובבניים, ואנחנו לא. קולנוע חרדי זה קולנוע עם תרבות ושפה משלו. וזה היה באמת ההזדמנות של היוצרות החרדיות שאני מדברת עליהן, שפשוט פרצו פתאום לתודעה. וזה הראה כמה שהציבור החרדי באמת צמא לתרבות. כן, הוא צמא לסרטים, הוא צמא להצגות, או במונחים המדעיים, לקולנוע ולתיאטרון. אני מציעה לכל אחד מהיושבים פה שמתעסק בתרבות, פעם אחת ללכת באחד מהמועדים שהזכרתי, להיכנס לתוך אולם מאולתר, שבדרך כלל זה בתוך מתנסים, או אולמות חתונה, או כן, כל מיני אולמות כאלה ואחרים, ולראות תופעה שהיא בפירוש תופעה אנתרופולוגית מטריפה. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. זה מזכיר את הראינו אולי של שנות ה-60. אין דברים כאלה. אתה רואה מאות נשים שמוכנות לשבת בתת תנאים, צפופות, בקושי לזוז. למה? בשביל להישאב לאשליה הזו שקוראים לה מסך, שקוראים לא אצלנו מסך, אבל בעולם הגדול קולנוע. חיפה קוסמת פחות ליהודים בארץ. אז יש הגירה שלילית יהודית מחיפה ב-20-30 שנים האחרונות. פשוט נהיה מצב של חזרה עירונית של המון צעירים בכוחות עצמם, בלי תמיכה ממשלתית, לחיפה, ופתאום אפשר לראות נוכחות ערבית ברחוב. עושים תוכנית רענון של להביא הפסטרים ואמנים לעיר התחתית בחיפה ולהפוך את זה הפ, כדי כזה שיכתבו עליהם בניו יורק ומחיר הנדלן יעלה. ולמעשה עיריית חיפה לא פונה לקהילה הטבעית שמסגשגת בעיר ככה או ככה. כאילו במקום שהכסף העירוני ימשיך מגמה קיימת, אבל לא. לא ממשיכים ערביזציה שקורית בפני עצמה. לא עושים ערביזציה למרחב עירוני. לא תומכים במוסדות תרבות יביאו זרימה של תרבות ערבית לעיר. לא. הולכים לשמות המוכרים מתל אביב ומזמינים אותם לפתוח גלריות בחיפה תחתית. כדי להביא היפסטריזציה, ועוד פעם, כדי שיכתבו על זה בניו יורק ויהיה עליית מחיר נדלן כמו שקרה בתל אביב. עושים קופי פייסט כזה לתהליך שעשו ביפו עם הגלריות ופבקו. ודחיקה מוחלטת של האוכלוסייה הערבית מכל האזורים של שוק הפשפשים וזה. ועושים אותו תהליך לעיר התחתית, במקום לפנות ל-usual suspects, לאנשים מעבר לרחוב, לאמנים החיפאים שכבר גרים שם הפלסטינים. החברה מגדלת בנים ובנות בצורה שונה וסטריאוטיפית. הבן מקבל כדור, הבת מקבלת בובה, הבן לבוש בכחול, תכלת, הבת לבושה בוורוד. נשים, נערות, ילדות, כדי לעסוק בספורט, עוברות כאלה מכשולים. צריכות להתמודד עם חברה שלא מעודדת, לא מטפחת, להפך. אם הן עוסקות בספורט שהוא קבוצתי כדור, הם טוענים עליהם שהן גבריות, יש תופעות של הומופוביה, יש... הן צריכות להתמודד עם הרבה מאוד דברים, ואני חושבת שזה משפיע עלינו כנשים, נערות וילדות. אנחנו מודרות מספורט, רק באמת כאלה שמאוד מאוד רוצות, וההורים מאוד מאוד תומכים, למרות המסרים הכפולים, מצליחות ללכת ולעשות אפילו איזושהי קריירה. יצאו להם ארבעה שחקנים ערבים, שחקני כדורגל ערבים, וייצגו את מדינת ישראל תחת אותו דגל, כשברקע מתנגן אותו המנון. מה התמונה הסוריאליסטית? ששבעת השערים האחרונים שנכבשו בשם אותה מדינה יהודית דמוקרטית, ציונית וסוציאליסטית וגם רוויזיוניסטית, הם שחקנים ערבים. אני מחפש לי למשל ייצוג ערבי בסדרת המנכ״לים והסמנכ״לים במדינת ישראל, כי הרי בישראל יש שני סקטורים, יש סקטור ציבורי ויש סקטור פרטי. אני גם לא מוצא ערבים אפילו בסקטור הפרטי. אני למשל לא מוצא ערבי בתוך רשימת 500 העשירים, הדמויות העשירות במדינת ישראל, אבל מצד שני אני בעצם מחפש ומפשפש ומוצא שבאמת בשדה הספורט הייצוג הוא ייצוג אחר.
יכול להיות שייצוג הספורט הוא לא מאיים, ולכן הוא אולי יותר סובלני ויותר פתוח. יכול להיות ששדה הספורט הוא התחום היחידי שבו מצוינות קובעת, ולאו דווקא הפוליטיקה. ולכן הערבים מסוגלים באמת להשתבץ בצורה מאוד שצדה את העין, בנבחרות השונות וגם בקבוצות השונות. המדינה הזאת הוקמה על ידי בני נוער, שהיו מהפכנים פה, והיו מהפכנים גם במדינות אחרות, שכמעט נשאו את ההיסטוריה על, על הכתפיים שלהם. ומי שפוגש היום, אני, יש לי ניסיון עם בני נוער, אני בסוף הפאנל אנסה להוסיף את הניסיון הזה, אני חושבת שפוגש שמרנות די גדולה. כמעט התחלפו התפקידים. העולם המהפכני הזה, העולם, לא העולם, מצד אחד, והילדים שלנו שבאמת חלקם הם מצטרפים למהלך הזה, אבל אני לא הייתי אומרת שהנוער של מדינת ישראל נושא את המהפכה, לא חשוב איזה היא, של השלום, של, של המהפכה החברתית, אלא במינונים נמוכים יחסית, בוודאי שלא ניתן להשוות את המציאות ב-48. איפה אני עובדת? בשכונה הדרומית שתמיד רציתי. שמחתי, הגעתי לשם, קיבלתי את השכונה הדרומית של נתניה. רוב האוכלוסייה בשכונת הרכבת זה יוצאי העדה האתיופית. זה מה שהם מכירים, שם הם נולדו, הם חיים שם. בבוקר הולכים לבית ספר, חוזרים, כולם יושבים למטה בחומה. כולם עושים אותו דבר, מתנהגים אותו דבר, חושבים אותו דבר. אני נכנס לכיתה וזה משהו שהוא צורם לי כל פעם מחדש. אני רואה כיתה. שורה אחרונה תמיד זה שורה שהשולחנות צמודים וכל החבר'ה היוצאי העדה האתיופים יושבים ביחד. אז אני אומרת, אם את מורה ומחנכת ואת יושבת בכיתה שכל השורה האחרונה זה חבר'ה אתיופים, אז איך, אני לא יודעת איפה פה החינוך. ואז אני מדברת עם החבר'ה שלי, הנוער, אני אומרת להם, איך זה שאתם יושבים בכיתה של 40-35 נערים ואתם יושבים בסוף בשורה, והמורה, כאילו איך זה לא מפריע לכם, איפה אתם משתלבים ואיפה זה לא מפריע למורה, אז הם אומרים, לא, יש לנו שיח משותף, אנחנו עוזרים אחד לשני, אנחנו צוחקים אחד עם השני, ולמורה לא אכפת, יותר קל לה, כי היא מדברת עם אלה שבשורה הראשונה ואיתנו היא לא מדברת. אז זה דברים שהם כל פעם מחדש צובטים וצורמים לי, ואני כל הזמן מעלה את זה, כי אני חושבת שמשם זה מתחיל, כי אם בכיתה אתה לא מתערבב, אז ברור, אתה חוזר גם לשכונה, אז אתה יושב גם למטה עם כל החבר'ה שלך, עם השכונה שלך, ואז אתה מגיע גם למועדון, גם אתה דואג לשבת ולהיות עם החבר'ה שלך. אז אני חושבת שזה מתחיל משם. כשהרשויות באות לפעול בערים מעורבות, הן הרבה פעמים פועלות כמו פיל בחנות חרסינה. זאת אומרת, הן מנסות להפעיל בערים המעורבות בדיוק את אותם כלים ו... את אותה בירוקרטיה ואת אותן פעולות שהן עושות במקומות אחרים, בלי להבין שזה לא מקום אחר, בלי להבין שזה מקום שיש לו רגישויות מיוחדות וצרכים ייחודיים. עכשיו, אני לא תמים, אני גם מבין שלפעמים נוח לאותן רשויות להיות אותו פיל בחנות החרסינה, ובעצם להסתתר מאחורי הבירוקרטיה והכללים והאחידות ולפעמים אפילו השוויון, כדי בעצם לפעול באותה דרך תוך אולי אדישות או אפילו בתוך הבנה שהדבר הזה בעצם משרת קבוצה מסוימת ופוגע בקבוצה אחרת. אבל אני כן רוצה להאמין שמדובר פה לא רק בתהליך מכוון אלא גם הרבה פעמים באיזושהי חוסר חשיבה או חוסר רגישות ודבר שהוא ניתן לשנות. مني اكتب هو مشروع يخص حلول ايجاد حلول وادوات لحل مشاكل بيئيه تكون حول المنزل الذي يقنط به السكان المحليين بمبادره وتطوع من نساء يسكن القدس الشرقيه ومن الآليات التي اتبعناها لتحقيق المشاركة المجتمعية بين السكان والمؤسسات هي منها التوجه إلى مكيد 106 عن طريق الاتصال هاتفياً. استطعنا أن ننشئ صفحة على الفيسبوك هي صفحة الميني أكتيف التي تضم أكبر عدد ممكن من عمال البلدية تحت سقف واحد مع السكان المحليين. هدفنا كان تمكين الأعضاء
ورفع المستوى المعرفي لديهم في مواضيع البيئة والإسهام في انتمائهم لها عن طريق دورات توعوية تضم الإرشاد البيئي. هنا تحدثنا في هذه الدورات عن أضرار البيئة، عن تدوير النفايات، كما قمنا بجولات لمنطقة لقرية الخيرية لآدم وحواء، وأوجدنا الوازع الداخلي الدافع الداخلي، هي حاجتهم للتغيير، حاجتهم لوصول لحياة آمنة لأطفالهم. طبعا لسنا نحن من نتوجه، إنما السكان، نحن فقط نعطي الأدوات أين يعني إلى أين يتوجهون وكيف يطلبون هذه الخدمة. אז הנה לכם משבר אקלים במופעו המקומי התל אביבי או הארץ ישראלי, 50-60 אלף אפריקאים שנמצאים בדרום תל אביב, ושמדינת ישראל עד היום, או ממשלת ישראל עד היום, יודעת להתייחס אליהם רק באופן אחד, כסוג של בעיה, כסוג של מפגע, כאנשים שאנשים רעים, שבאים לפה כדי לא יודע מה לעשות, וצריך להילחם בהם, למרר את חייהם כדי שהם יקוצו בחייהם ויברחו מכאן. האם זו הדרך היחידה להתייחס לאנשים האלה? האם זו הדרך היחידה להתייחס למציאות הזאת? אז מה תעשה איתם? אולי תבין שהאנשים האלה שנמצאים שם, במקום להילחם בהם, הם קהילה שיכולה גם לשרת ולתרום ולהיות משאב של העיר הזאת. אולי כיוון שיש אנשים כאלה בדרום תל אביב, השכונות בדרום תל אביב יכולות להיות מגוונות ורב תרבותיות ואחרות, ואפשר לייצר שם מרכזי תרבות ומפגשי תרבות ומסעדות וכל מיני דברים אחרים ופסטיבלים שיוכלו להעשיר גם את החיים שלהם, גם את החיים שלנו, יוכלו להפוך את דרום תל אביב מאזור אסון, שזה מה שיש שם היום, לאזור שיש בו איזשהו סוג של אופק אחר של הסתכלות על החברה שלנו והחיים שלנו במציאות הישראלית. כל הדברים האלה הם דברים חברתיים וסביבתיים כאחד. כי כשאתם מדברים על סביבה בדרום תל אביב, אתם מדברים קודם כל על איך נראה הרחוב. ורחוב שבו אנשים גרים על המדרכה הוא רחוב שנראה אחרת. כשאתם מדברים על גנים או על פארקים בדרום תל אביב, אז פארקים שבהם על הדשא ישנים בלילה ילדים, הם פשוט פארקים שונים, סביבתית, חברתית. אני אגב אף פעם לא הצלחתי עד הסוף להבין את ההבדל בין סביבה וחברה. מבחינתי זה אותן סוגיות שאנחנו כל הזמן מתעסקים בהן. היו הרבה תלמידים שמגיעים אלינו מבתי סוהר, תלמידים מכיתות ח' וט', שהם כאילו הם מעצרי בית, ומה שעשיתי באמת זה הפעלת בית הספר ביוזמות חינוכיות אחרות ושונות, שזה כל עניין פרויקטים שונים עם בתי ספר אחרים, לחבר את התלמידים בחטיבה לגם כל המפגשים יחד עם בתי ספר יהודים, זה היה כל כך קשה וחדש בשכונה. שנה שעברה התחלנו עם בית ספר הרטמן, שהוא ידוע שזה בית ספר דתי, ש היו שם מפגשים והיו שם ממש משך כל השנה, שהייתה התחברות מאוד מעניינת ומדהימה ביחד. יש לנו איסוף מגשמים מאוד בשפע, אז יש לנו אפשרות לפתוח חממה בתוך בית הספר וגם גינה אקולוגית. בית הספר כבר התחיל להיות אתר מבקרים, כי התלמידים הם אלה שעומדים בתחנות והם אלה שמסבירים ונותנים את כל ההסברים על כל הפרויקטים שהם מפעילים בתוך בית הספר. אנחנו החלטנו שאקו היא דוגמה מעניינת בגלל שהיא גם בעבר הייתה סמל לדו-קיום. סכסוך, סמל לדו-קיום, עיר מעורבת גדולה מאוד. אתם זוכרים בספטמבר 2008 כאשר הבחור הערבי נכנס לשכונה יהודית ביום כיפור עם מכונית ומוזיקה וצפצופים וזה עורר סכסוך. בעקבות מה שקרה ב-2008 קמו גופים שהתפקיד שלהם לדאוג לפעול ביומיום כדי שדברים מהסוג הזה לא יחזרו. האירוע הזה של 2008 קרה בין שתי הקצוות, ואילו הדיירים, התושבים שגרים בתוך העיר המנדטורית המעורבת המשותפת זה לצד זה שמעו האחרונים, אתה מתבייש, אתה חי בעיר הזאת 60 שנה, אתה פוגש את האנשים,
אתה פוגש שיש זקור, הרופא שלי הוא ערבי, רופא השיניים שלי, אם אני מדבר ואני אוכל טוב, סטייקים זה בזכות הרופא שלי, חוב אישי. זאת אומרת, החיכוך והחיבור בין האוכלוסיות הוא כל כך גדול, הוא כל כך יומיומי, כך שזה קצת מפתיע שקורה דבר כזה, וזה הביך את כולנו. בגלל זה שלא עשו סיכום, לא הייתה הפקת לקחים נכונה, לא נעשה אפילו מפגש בין הקהילות, בין המתנסים, בין המנחנכים, ללמוד מה קרה, הכל נרגע, יופי, הכניסו את התיק לתוך המגירה ובזה נגמר כל הסיפור. התוצאה האגומה של זה היא שהערבים באקו עתיקה נשארו עם הנרטיב שהיהודים שרפו בתים, והיהודים בשיקון נשארו עם הנרטיב שהערבים עשו פוגרום. כל אחד נשאר בנרטיב, אני צודק, אתה טועה, וזה אומר, אני צודק ואתה טועה, וחבל שאנחנו לא הפקנו את הלקחים. יש ישיבה כמעט שבועית של הוואקף, משטרת ישראל ועיריית ירושלים, שדנה באופן שוטף בבעיות בהר הבית, המקום הרגיש ביותר בארץ הזאת. זה מנגנון של טיפול במשברים, או אפילו הקדמת או מניעת משברים, על ידי דיאלוג קבוע לטפל בבעיות שוטפות שמתעוררות. דבר כזה צריך לפתח לדעתנו בכל הערים המעורבות. Voz de botão, voz de carinho de mão, voz de vibrar violão, voz que diz sim e diz não. Voz de botão, voz de carinho de mão, voz de vibrar violão, voz que diz sim. E diz não.